פה, הבלת אותנו. מה? אני תורן בחמל. איזה סרט אתן אורחות? אנחנו לא אורחות, זה מה שיוני הכינה דוברת. למה אתה מסתובב עם גרזן? מה, את... התקלחתי, מה... גרזן, מה? מה? את ערכת את הסרט? לא, יוני וטל שוב. אז מה את ערכת עכשיו? אני לא ערכת, רק ראיתי את הסרט. אז מי ערך את זה? אוהו, ארטיום זה אתה היית קודם בדלת? לא. אז מי זה היה? את זה אני יכולה לדבר. צלצלתי איזה שעה בדל ואף אחד לא פתח לי. ואיך נעלם הטוסטר? כן, ומה זה היה האור הזה? את זה אני יכול להסביר. ראיתי שעמדת להכניס בשר לתוך הטוסטר, אז... My precious. חי. אלוהים, זה אתה? כן, חי. זה אני. הכזבת אותי, חי. נתת לחילונים להכניס לטוסטר שלך את הטריפה שלהם. אין לי ברירה, חי. אין לי ברירה. לא, אל תיקח לי אותו, אני צריך לחמם את הכיבוד לחתונה בטוסטר, ואני צריך את הטוסטר פה, ואתה לא מבין כמה קשה זה להשיג אחד חדש. ואילן דודי בחיים לא ייתן לי אחד חדש. אין לי ברירה, חי. אין לי ברירה. לא, בבקשה, לא. אין ברירה, אחי, רעבים פה. מה אתה רוצה שאני אגיש? בורקס? ומה זה הקלטות המפפות האלה שראיתי בארכיון? את זה אני יכולה להסביר. זה השיר שלי! ולמה מצאנו את ארטיום מת במקלחת? את זה אני יכול להסביר. טל, באתי רק לשאול אותך. אז אתה מחליף את אינבל, כן? כן. אז אתה תורן לילה? כן. אז אתה צריך להכין לי פורום בוקר, טל. אני מבקש ממך שתכין לי פורום בוקר, בסדר? תכין לי פורום בוקר, כי אני צריך למחר שתכין לי פורום בוקר. אז הכנת לי? אז אתה תורן מה? טל, אתה תורן, אז תכין לי פורום בוקר, בבקשה. אני מבקש ממך שתכין לי פורום בוקר, טל, אז תכין לי פורום בוקר, בבקשה. הכנת לי כבר? נו, טל, אני שואל אותך, אתה הכנת לי כבר פורום בוקר או לא? אתה תורן? אני צריך שתכין לי פורום בוקר, בבקשה שתכין לי פורום בוקר. לא, אני צריך שתכין לי פורום בוקר, טל. בבקשה, אני מבקש ממך שתכין לי פורום בוקר. אחד נהיה כבר פורום בוקר? אוי, פנים פנמי קרובצ'ק מני, סי צי צי פרצ'ק. אוי, פנים פנמי קרובצ'ק מני, לא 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 לא. עכשיו הכל ברור? אנחנו נראה את זה, אנחנו פשוט עכשיו נראה את זה. מגדה
אנחנו עוברים מה הגיוס הנגמר. זהו. אולי! טוב, אני הולך לתאילנד, ביי!